אשר עשה ישראל האמורי. ויגור מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. אז כיוון שזה ההילולה של האור החיים הקדוש במוצאי שבת, אז נראה כמה דברים קטנים שהאור החיים הקדוש אמר, אחר כך נראה עוד מה שאומרים המפרשים לפי מה שיספיק לנו הזמן. פרשה ממש ארוכה מאוד, כל פסוק אפשר לשבת ולדרוש אותו דרשות ודרשות של דרשות ולא נגמור. האור החיים הקדוש רבי חיים בן עטר, לא? כן. הוא היה צורף. לא, זה לא זה. זה סבא שלו. ויער בלק בן ציפור. אז האור החיים הקדוש אומר, למה כתוב ויער בלק בן ציפור? למה אתה אומר ויער בלק בן ציפור? למה לא וישמע בלק בן ציפור? ולמה אתה אומר לי ויער בלק בן ציפור? למה בן ציפור זה בא לייחס אותו? זה משהו מאוד חשוב לנו לדעת שבלק הוא בן ציפור? מה זה מעניין אותנו? ויער בלק את כל אשר עשה ישראל האמורי. ורק בלק ראה את כל אשר עשה ישראל האמורי. ושאר העם לא ראו את כל אשר עשה ישראל האמורי. אצל מואב כתוב ויגור מואב מפני העם. אז אומר האור החיים הקדוש מה שכתוב בזוהר, שבלק היה מחשב גדול יותר מאשר בלעם, והיה עושה כשפים עם ציפור, ככה הוא מביא, ככה הזוהר הקדוש מביא כאן בפרשה שלנו. ולכן הכוח של הכללה היה מחשב, מצד הכישוף הוא היה מחשב יותר מאשר בלעם, אבל מצד הכללה זה לא ניתן לו הכוח. לכן ויר בלק, ואיך הוא ראה? זה לא שהוא שמע, הוא ראה בכשפים שלו. ואיך הוא ראה? באיזה כישוף? בגלל שהוא בן ציפור. זאת אומרת, בגלל שהציפור היא כאילו המחשף, היא המלמדת אותו את כל מה שיקרה, אז הוא נקרא הבן שלה. כל דבר המלמד, מי שמלמד הוא האבא, והלמד הוא הבן. אז בשביל זה, ויר בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. ויגור מואב, זה כבר עניין אחד בפני עצמו. בלק ידע את כל מה שנעשה, ומואב פחדו ממה שקרה. עכשיו הוא אומר, איך זה קשור אחד לשני? אז הוא אומר, בלק הוא היה ממלכי מדיין, הוא היה מהנסיכים של מדיין. מואב, הם פחדו ממה שיקרה, הם פחדו מפני העם מאוד. רק שבלק ראה שהולך להיות כאן עכשיו איזה משהו, כמו שהעם ישראל השמידו את האמורי, אז כך גם עוד אומה, וזה מדיין, אז הם הולכים להשמיד אותם, עם ישראל הולכים להשמיד אותם. את זה הוא ראה ממה שבפרשה הבאה אנחנו נקרא, שבני עם ישראל נלחמו במדיין והרגו אותם. למעשה הוא אומר, מי שהפקירו את הבנות שלהם זה לא מדיין, זה בנות מואב. מדיין אחת הייתה או פרסמה הכתוב, אחת הייתה הבת של, וזו הייתה ביתו של בלק, כך הוא אומר, ככה האור החיים הקדוש מביא. בלק היה ממואב, לא? לא, בלק היה ממדיין. רק עכשיו, באותו זמן, הוא היה המלך שלהם. אבל הם לא הפקירו. היא ביתו של בלק. כי הוא זה הנקרא צור. כוזבי בצור, ראש אומות למדיין, הוא הנקרא, כך הוא מביא בשם המדרש, מדרש רבה, שבלק הוא נקרא, הוא כזה בצור. רק היא הייתה מופקרת מצד מדיין, אבל בנות מואב, הם שהלכו והפקירו את... הם הפקירו את בנותיהם, ומזה נגרם המכשול הזה לעם ישראל. 12 ניסים נעשו לו. טוב, זה כבר נראה בסוף הפרשה או בפרשה הבאה, בעזרת השם. עכשיו, למה כתוב ויגור מואב, ויער בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי? ויגור מואב מפני העם. למה כתוב בלק, כאילו זה מופרד, בלק ומואב. ויער בלק וויגור מואב. למה לא תגיד ויער בלק ומואב את כל אשר עשה? אז הוא מביא, ככה מביא כאן בשם גם הראם, שמואב בהתחלה הם אמרו, יכול להיות שאנחנו נצליח לנצח את עם ישראל. מה הבעיה? עם ישראל ניצחו את האמורי? אנחנו ניסה, אולי בגלל שעם ישראל הם הרבה, אז אנחנו נזכור עוד שכירי חרב ממלכי כנען, ואנחנו נצליח כנגד הריבוי שלהם. אבל בלק הבין, ויר בלק בן ציפור, בלק הבין שהסיבה שעם ישראל ניצחו זה לא בגלל הריבוי, זה לא בגלל שהם רבים, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא הצליח את המלחמה שלהם, כמו שכתוב בפרשה הקודמת, שחשבון, גם אם חשבון הייתה מלאה יתושים,
בלי קשר ל... לא היה שם שכיר החרב, לא היה אנשים שהיו מנלחמים. כולם אלה היתושים, שאין אף אחד, אף אחד לא היה מצליח לכבוש אותה. הייתה עיר מבוצרת שלא שייך בכלל לכבוש אותה. ועם ישראל הצליחו לכבוש אותה. איך זה? כי הקדוש ברוך הוא הצליח את דרכם. אז ויר בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, בלק הבין את כל מה שקרה, ולכן הוא זה שנידב את המדע, שעם ישראל הצליחו במלחמה לא בגלל הכוח שלהם, לא בגלל שהם רבים, ולכן כשאתם תהיו מרובים כנגדם תצליחו, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא הצליח אותם. אז לכן ויגור מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מפני בני ישראל. הוא אומר ויקוץ כאילו קצתי בחיי, הם הרגישו שלא שווה לנו לחיות בכלל, מפני בני ישראל. טוב, אז הם הולכים לחפש את בלעם. בלעם, וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתורה אשר על הנהר, ארץ בן העמו, לקרוא לו למור, הנה העם יצא ממצרים, הנה חיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי, ועתה לך נהר עלי את העם הזה כי עצום ממני. וילכו זקני מואב וזקני מדיין, וקסמים בידם. אומר להם בלעם, לינו פה הלילה, ואשיב אותי אתכם דבר, ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור, מלך מואב, שלח אליי, כל, תחיל לספר לו סיפורים. אומר המדרש, שלושה יש שהקדוש ברוך הוא בדק אותם, הקיש עליהם, ומצא אותם קרון של מרגלי, כאילו מצא אותם שהם סיר של מרגלי, שהם לא שווים כלום. מי אלו? קין, חזקיה ובלעם. קין, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אבל אחיך, איפה הוא? הוא אומר, איפה אני יודע? שומר אחי אנוכי? אני לא יודע. מה, היית צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, גדול אבנים מן אסור, מה אני יכול לעשות? אבל הקדוש ברוך הוא נכנס איתו בדברים, כדי שהוא לא ייבהל, אבל הוא במקום לנצל את הסולם שהביאו לו, לרדת מהעץ, אז הוא אומר, אני לא יודע, מצטדק. אז זה הקדוש ברוך הוא מצא שהוא לא שווה. חזקיה גם כתוב שהוא הראה את כל האוצרות בבית המקדש, אז גם הקדוש ברוך הוא שאל אותו, מה? אמר לו, אנשים באו אליי, מלך בבל שלח אליי לראות את האוצרות, ובלעם. בלעם הקדוש ברוך הוא אומר לו, מי האנשים? אז בלעם היה צריך להגיד לו, ריבונו של עולם, אתה יודע מי זה, מה אתה לא יודע, יש משהו שאתה לא יודע, אין דבר נעלה ממך. אבל הוא במקום להגיד לו את זה, אז הוא אומר, תשמע, יש עם יצא ממצרים, צריך לספר לו סיפורים, עם יצא ממצרים, צריך לקלל אותם, אין מה לעשות. אז הקדוש ברוך הוא אומר המדרש, ואם בלעם היה אומר באמת, ריבונו של עולם אתה יודע, אז הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, לך תקלל. אבל בלעם לא אמר ככה, בלעם אמר, הנה העם היוצא ממצרים ויחס, לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תאור את העם, כי ברוך הוא, לא תלך עמהם. מה זה פלא המדרש הזה? משמע, שהכל תלוי היה בגלל שבלעם אמר, תשמע, ריבונו של עולם, הנה העם יוצא ממצרים, סיפרו סיפורים. אם הוא היה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע, אז הקדוש ברוך הוא היה מאשר לו ללכת לקלל את עם ישראל. מה? וזה באמת ככה היה? שאם בלעם היה אומר, ריבונו של עולם, אתה יודע הכל, אז הקדוש ברוך הוא היה אומר לו ללכת לקלל, איך זה? אז מרן החידה אומר, שבסוף הפרשה כתוב שבלעם אמר לבלק, אתה הנני הולך לעמי, לך יעצך, אני אתן לך עצה איך להכשיל אותם. אומר רש"י שם בשם המדרש, עתה הנני הולך לעמי, זהו, ירד, ירד מהמדרגה שלו. עד היום הייתה לו מדרגה שהוא יכול לקלל, והכללה הייתה נתפסת. עכשיו, זהו, ירד ממדרגתו. אז הוא אומר, אם בלעם היה באמת, אם בלעם היה אומר לקדוש ברוך הוא ככה בגלוי, ריבונו של עולם אתה יודע את הכל, אז הקדוש ברוך הוא היה משאיר לו את המדרגה שהוא עוד יכול לקלל, לא את עם ישראל, אבל את... את הכללה הזאת, את הכוח שבפה שלו, הוא היה משאיר לו. אבל ברגע שבלעם אמר לו סיפורים, אז הקדוש ברוך הוא לקח לו גם את מה שהיה לו. כמו שאומרים, גמל הלך לבקש קרניים, גם את האוזניים גזרו לו. אבל המערש קלוגר, משלמה קלוגר אומר, באמת, מה אכפת לקדוש ברוך הוא שבלעם ילך ויקלל? תן לו ללכת ויקלל, אחר כך תהפוך להם את הכללה לברכה. אז הוא אומר ככה, בלק אמר לבלעם, בוא, חבד חבדך, אני אתן לך כסף וזהב, מלוא ביתו כסף וזהב, הבטיח לו אוצרות. אם הוא היה מגיע והוא באמת היה מקלל, אז בלעם היה צריך, בלעם היה אומר לו לבלק, איפה הצ'ק? אמרת לי שאם אני בא ומקלל אתה נותן, הנה באתי, קיללתי. מה שהכללה לא התקיימה,
אז בלעם היה אומר לו, תשמע, תחכה עוד כמה ימים, זה לא קוס פוקוס. עוד כמה ימים הכללה תהיה... אבל עכשיו ממילא, קודם כל תכבד אותי, ואחר כך גם תשלם לי. אז זה באמת ככה היה צריך להיות התוכנית. שהוא ילך ויקלל, אבל הכללה לא תחול, אבל כסף וזהב הוא עוד יקבל, וכבוד הוא יקבל. אבל בגלל שבלעם אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, הנה העם היוצא ממצרים, אז הוא התכבד בזה, אז הוא כאילו התחיל לספר לקדוש ברוך הוא סיפורים, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה לא תלך גם לקלל, לא תלך, ממילא כסף וזהב לא תקלל, וגם בזיונות תקבל, בגלל שבלק אמר לו, לך ברח לך אל מקומך, התחיל לקלל אותו, לך, לא צריך אותך, אז הוא גם לא קיבל כסף וזהב וגם קיבל בזיונות. מה? ונאחר השם יכבוד. אז בגלל זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו ככה, אם הוא לא היה מכבד את עצמו, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו כבוד. זה מלמד. השפלתי זו הגבעתי, והגבעתי זו השפלתי. בן אדם שבורח, בן אדם שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אבל אם הוא בורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. הנה זה הלך, רדף אחרי הכבוד, הכבוד ברח ממנו. אבל בלעם היה מקלל לפי התרנגולת? לא, יודע דעת עליון. הוא יודע בלי תרנגולת. מה שהקדוש ברוך הוא כועס? ידע, בלי זה. לא, זה דרך התרנגולת, לא דרך הכבוד. אנחנו, הגמרא אומרת, יודעים את זה דרך התרנגולת. הוא היה לו... אנחנו יודעים את זה. מה זה אנחנו? אנחנו לא יודעים. אתה יודע את זה, רק כתוב. כתוב, כן. אנחנו לא נתקל בזה. האור חיים הקדוש אומר, מה אכפת לקדוש ברוך הוא שבלעם ילך ויקלל? אז הוא אומר גם על אותו רעיון. הוא אומר, הרי כללת בלעם כמו כללת חמור. ככה הלשון של האור חיים הקדוש. אז למה, מה העניין שלו ילך לקלל? אז הוא אומר, הוא רצה למנוע אותו מכבוד. אם הוא היה הולך ויקלל, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, לא תאור את העם, אז בלעם היה אומר לכולם, מה, אתם רואים? אפילו הקדוש ברוך הוא מפחד ממני. למה הוא לא נותן לי ללכת לקלל? סימן שאני יכול לקלל. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תלך ואתה תתא, מה שאני יוציא לך מהפה זה מה שאתה... זאת אומרת, אני אראה לך שאתה גם לא ברשות עצמך. יש בהמשך, נאום הגבר הוא קם על. אז הגמרא, המדרש מביא, היום היה יורצייט של רבנו יעקב, בעל התורים, בנו של הראש. אז הוא מביא את מה שכתוב. דתניא, היה רבי מאיר אומר, 100 ברכות חייב אדם לברך בכל יום, וסמכום על דרש הפסוקים. וישיב רב נטורנאי, רב נטורנאי גאון, שהיה בזמן הגאונים. רש מטיבת דמת המחסיה. דוד המלך עליו השלום תיקן 100 ברכות. דכתיב, הוא קם על, נאום הגבר הוא קם על, על בגימטריה, 100 אהבו. כי בכל יום היו מתים 100 נפשות מישראל. ולא היו יודעים על מה. עד שחקר ויבין ברוח הקודש, ותיקן להם לישראל. תיקן להם לישראל 100 ברכות, ועל כן תקנו חז"ל אלו הברכות על סדר העולם. וצריך כל אדם להיזהר בהם, והפוחת על לפחות, והמוסיף יוסיף על כל דבר ברכה וברכה שנתקנה לו, כמו שאמרו חכמים, ברוך השם יום יום, בכל יום ויום תן לו מעין ברכותיו. אני קראתי ואמרתי פעם את הבח הזה, אבל היום התעוררתי על זה עוד הפעם, כי הבן ישחי כותב על הפסוק בפרשה שלנו, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אז אומר הבן ישחי, כתוב, אדם כי ימות באוהל, ככה קראנו שבוע שעבר, אדם כי ימות באוהל. אז האוהל זה מסמן כאילו למיטה, אדם כי ימות באוהל, העולם הזה הוא ערי כמו האוהל. וכתוב... אוהלה של תורה במישהו. זה עוד עניין. וכתוב ש... ועתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעימך, כי אם ליראה, דורשת הגמרא, אל תקרא מה, אלא מאה. מאה ברכות הקדוש ברוך הוא דורש מעימך. אז אומר הבן ישחי, מה הטוב הוא, אל תקרא מה, אלא מאה. אם המאה ברכות שלך הם טובים, אם המאה ברכות, אתה מברך מאה ברכות בכל יום, אז טוב הוא אוהליך. האוהליך, מה שבהתחלה היה אדם כי ימות באוהל, לא יהיה את האדם כי ימות באוהל, יהיה טוב הוא אוהליך. יהיה רק ברכה, כי אתה מברך, והברכה היא עוצרת את, הברכה עוצרת את הפורענות. אז היום גם דיבר איתי מישהו, והשם ישמור, שומעים כל מיני צרות וסיפורים, לפי האחוזים. הצרות חבו. צרות, למדנו, כן, ממש קשה מאוד. לפי הסיפור, לפי מה שהמספרים שמשרד הבריאות נותן, 28,000 חולים במחלה כל שנה, חולים חדשים, מתווספים מחדש,
חולים מישראל, יהודים, עזוב שהלכו כל אומות העולם, הלכו כפרה על עם ישראל. אבל חולים ישראל, השם ישמור, עוד אתה שווה עוד מקרים, אנשים צעירים, כל מיני, ממש כואב כל כך לשמוע. זה לא יאומן כי יסופר, זה בן אדם צריך כל הזמן ללכת ולשאול מה, ריבונו של עולם, על מה ולמה. והבח כותב בסימן ממבב, אמרתי פעם את הבח הזה, אבל הוא אומר, להורות, כי איקה סכנת מיטת 100 ישראל בכל יום, יש סכנה של 100 ישראל בכל יום, כמו שהיה קודם שתיקן דוד 100 ברכות האלו. זאת אומרת, אומר הבח, הסכנה הזאת היא ש100 מתים בכל יום, זה לא היה בזמן דוד, לא רק בזמן דוד המלך, זה יש את זה כל יום, כל יום. ואם אדם רוצה למנוע את הסכנה הזאת, אז אדם מתחזק ב100 ברכות שבכל יום, וכשהוא מחזק את ה100 ברכות, אז יהיה מה טוב הוא עליך. אם אתה מה אומר 100, אז תדע לך, טוב הוא עליך יעקב. אז אין לך מה לחשוש, אין שטן ואין פגע רע. אבל זה אדם שמחזק את הברכה, הברכה מורידה שפע על העולם. הברכה זה חומת מגן, ברכה זה חומת מגן, צריך לדעת את זה. והיה אומר הרב קול ססון, שהיה מרבני בגדד, חכם ססון מרדכי משה, אז הוא אומר, תהילה לדוד, הרוממך אלוהי המלך, והברכה שמך לעולם ועד. קודם כל, הרוממך אלוהי המלך. קודם כל, תרומם את הקדוש ברוך הוא. כשאתה בא לברך, תחשוב את מי אתה מברך. בלעם אמר, מה עקוב, לא כבו אל, מה עקוב, ראשי תיבות, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. מה עקוב, לא כבו אל. תדע לך, אם אתה מברך את הקדוש ברוך הוא שהוא מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו, לא יכולה לך שום כללה, אין לך לא שום פגע רע. אבל קודם כל, הרוממך אלוהי המלך, הוא אומר, הרוממך, אני מגדל אותך, את שמו של הקדוש ברוך הוא, אני חושב לשנייה רגע, את מי אני הולך לברך? ואחרי שאתה חושב, הרוממך, אחרי שאתה מגדל את שמו של הקדוש ברוך הוא, אז בעבריך שמך לעולם בית, אז אני מברך אותך. בן אדם חושב, באמת מביא את זה בעל חובות הלבבות, אז הוא אומר, משל למה הדבר דומה, איזה תינוק שהיה בבית האסורים, והוא נולד שם, אבא שלו ואמא שלו היו אסורים בבית הסוהר. ואסורים בבית הסוהר, כמו בזמן שהיה במצרים, יוסף היה בבית הסוהר, יש שם בור, חפירה, לפעמים רואים את אור השמש. משהו ככה בקוך. ופעם אחת, אחרי שנים רבות, אז נתנו להם אפשרות לצאת החוצה, לעשות איזה סיבוב במתחם פה של המתחם של בית הכלא. אז התינוק יוצא, וזה ילד בן 4-5, יוצא עם אבא שלו ואמא שלו, פעם ראשונה הוא רואה את העננים, הוא רואה את השמיים, עד היום הוא ככה, תוך קליפת הביצה. אז הוא שואל את אבא שלו, מה אבא, כל החצר הזאת היא שייכת למלך? הוא רגיל ככה לאיזה מקום מצומק כזה קטן, מה כל החצר הזאת היא שייכת למלך? המלך שלנו. אז אבא שלו אומר לו, מה זה החצר הזאת לעומת, אתה יודע מה זה הממלכה של המלך? אתה יודע מה שייך למלך? למה זה עיר הבירה, 8 מיליון רק בעיר הבירה פה? אתה יודע מה זה? כל המדינה שלנו, מה זה? החצר הזאת זה גרגיר קטן לעומת מה שיש למלך. זה אומר, הרוממך אלוהי המלך, תדע לך, אתה צריך לרומם את שמו של הקדוש ברוך הוא. מה זה? כל העולם שלנו, כל כדור הארץ שלנו, לעומת כל מערכת הכוכבים והמזלות, זה גרגיר חול. וזה גבוה מעל גבוה, כמה רקיעים יש, 7 רקיעים, ובין רקיע לרקיע, ואחרי זה הגמרא בחגיגה אומרת, למדנו את זה בדף י"ב, יש את את הקרסולי החיות, אחרי קרסולי החיות, שוקי החיות, ברכי החיות, אחרי זה החזה של החיות, העורף, אחרי זה בין כל אחד ואחד, יש כל כך הרבה גדודים, עד אין מספר, והיה מקום כבודו לעריצו, וכולם עדיין לא יודעים, היה מקום כבודו לעריצו, ברוך כבוד השם ממקומו, אבל את מקומו אף אחד לא יודע. גמרא אומרת, גם המלאך שקושר כתרים להשם, הוא לא יודע איפה מקומו, הוא אומר שם, והכתר לבד הולך ואומר, נח כביכול על ראשו של הקדוש ברוך הוא. והכתר שנח על ראשו של הקדוש ברוך הוא, כתוב שזה מהקדושה שאנחנו אומרים, וברכו את השם המבורך שאנחנו אומרים. ולכן, מי שמחסר מקדושה, או שמחסר מברוך השם המבורך, אז כביכול הוא ממעט בכתר. מה הכוונה? כביכול, אז נחסר מהאורות, הכתר היה צריך לשקול, נגיד, 100 קילו זהב, בגלל שאתה לא אמרת קדוש, לא אמרת ברוך כבוד השם במקומו, אז זה עכשיו שוקל פחות. אז זה שאנחנו משבחים לשמו של הקדוש ברוך הוא. אז זה קודם כל יש לנו את הזכות
שאנחנו באים לשבח את שמו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו, מי שבאמת מתבונן, ככה הולך בדרך, במקום לחשוב על שטויות, תחשוב פעם, תחשוב כמה כוכבים יש, מיליארדים של כוכבים, כל כוכב יותר גדול מכל כדור הארץ. והקדוש ברוך הוא מונה במספר צבעיו, לכולם, לכל הכוכבים, שמות יקרא, כל כוכב יש לו את התפקיד שלו בעולם, ואנחנו, יש לנו את התפקיד הכי חשוב, כי ברוך אלוהינו שבראינו לכבודו, אנחנו צריכים לכבד את שמו, הכוכבים לא מכבדים, כמו שאנחנו מכבדים, לנו יש רשות לשבח, לפאר, לרומם, והקדוש ברוך הוא מתפאר בנו. אנחנו אומרים, הרחמן הוא התפאר בנו לנצח נצחים. שומע, הרחמן הוא השתבח בנו לדור דורים, הקדוש ברוך הוא משבח, משתבח בנו שיש לו עם כזה שמספרים את שמו, שמשבחים אותו, שעם כל הצרות שיש לנו, אז אנחנו זורקים את הכל הצידה ובאים להגיד אמן יהיה שמי רבה מברך. אז לא, את כל הצרות, רוצים לשבח את שמו של הקדוש ברוך הוא, זה השבח שלנו. זה דבר טוב שאדם יתפוס, יחזק את עצמו, קודם שיחזק את עצמו, אני אומר לעצמי, אדם יתחזק מה שאפשר, מה שאדם זוכר, עוד ברכה, תחשוב לפני הברכה ו... תחשוב שאתה מברך את מלך העולם, וממילא, אם מלך העולם, מה יקוב, מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו, לא כבועל, אם יש מה, אם יש מאה ברכות טובים, אז טוב הוא עליך יעקב, השם יעזרנו, השם יציל את עם ישראל מכל צרה, מכל נגע, והקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, יגזור עלינו גזרות טובות, ישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן.